מועדוני החדשה. אבל למה זה בדיוק באותו יום? אנחנו ממשיכים עם הסיפור הזה, סיפור שיכול לקרות כנראה רק בישראל. השבוע קיבל לוחם גולני, עמוס סיני, אות חייל מצטיין מנשיא המדינה. לצידו עמד אביו החרדי אברהם, אבל כשעמוס נולד שמו בכלל היה אבאס, ואביו, מוסלמי שיעי אז, היה איברהים. ואם זה לא מספיק, איברהים האב היה איש חיזבאללה באותם ימים, שריגל לטובת ישראל והופעל על ידי מפעיל סוכנים צעיר של יחידה 504, בשם פולי מרדכי. כשחייו של הסוכן היו בסכנה, הם הוברחו לישראל, ובסוף הוא מצא את עצמו בירושלים, ליד הנשיא אוהד חמו, עם הסיפור הלא יאומן של משפחת סיני. הנה. לפני לימין, ימינה, היי! שמאל, בין שמאל. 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 מה שלומך? איך אתה מרגיש? הבן שלי קיבל מצטיין נשיא, אז עושים כתבה. עשית לצמרמורת. כריות, רגליים. כריות, רגליים. הכריות זה אצבעות. נגיד לו שלום לבוס פלטן, החבר שלנו פה. מה קורה? הוא יודע. לא. שהבן שלי זה קיבל מצטיין נשיא. כן, בשבת שמעתי. אמרו לי, אתה יודע שהבן שלנו, אפילו לא אמרתי לו מברוק, שכחתי להגיד לו מברוק, כן. מברוק, אז מברוק, זה הזדמנות. שמאל, ימין, שמאל. מרים רגליים, מרים. שמאל, ימין, שמאל. כמה שנים אתם פה בצפת? 19 שנים. בזמן. כן, עוברים גם צ'יק צ'ק מהר כזה. טוב לנו כאן. כן? מאוד. ישראלי לכל דבר ועניין? בטח. אפילו לפני שעליתי לכאן, ישראלי לכל דבר ולכל עניין. אברהם סיני הוא אב גאה. בעוד 3 ימים בנו עמוס יקבל את פרס מצטיין הנשיא. לוחם גדוד 51 של גולני יזכה בכבוד השמור למעטים, לטובים ביותר. בינתיים הוא מתאמן בהר הרצל לקראת הטקס, בזמן שאביו מסתובב ברחובות עירו מרוגש. לא, בגלל הילד שלי קיבל מצטיין נשיא, אז עושים כזה... לא, עמוס הקטן. תודה. תומר, חמוד. לא זוכר מאיפה. אתה לא זוכר אותי. אני זוכר. היית בטח בהרצאה שלו. לא בהרצאה. בלבנון. וואלה? אני הייתי קשר של איציק מרדכי. אתה רוצה לי עם לחת וכל זה. מה קרה לך? אתה לא זוכר אותי, אה? אני זוכר. שם בסמטאות של צפת מתקבל הרמז הראשון לאופי של הסיפור הזה ושל גיבורו. אם היה נכתב כתסריט, היה כנראה נפסל על חוסר אמינות. מטורף מדי, הייתם אומרים, זה מדע בדיוני. אחרת איך תסבירו את העובדה שאברהם סיני נולד כמוסלמי שיעי, איברהים יאסין שמו, עשרות קילומטרים צפונה עמוק בתוך לבנון, וזו רק ההתחלה. זה מלבנון. זה אתה? זה אני. וגם זה אני. גם זה אני. זה הכל בתקופה שהייתי בלבנון. כן. עדיין. תגיד, מה אתה מרגיש כשאתה מסתכל על התמונות האלה? על עצמך, בחור צעיר בלבנון? אהבתי את התמונות האלה. אהבתי אותם לפי מה שעשיתי בזמן של התמונות האלה. כשסייעת לישראל. כן. זה אהבתי, ואני אומר, היום אני גם מוכן לעשות את זה. בלבנון, איפה גרתי? אני מקום גבוהים. היה הרבה עצי דובדבנים, הנה בוא, שתלתי בוא תשמע, וכל כך אני מטפל בהם, שאני אצליח כאילו לגדל אותם פה, זה קשה. ויש המון ברי. אתה גם יכול לקטוף, לאכול, אני יודע. אוי, מעולה. כן, יש המון ברי, אני יודע. מבחינתך זה לבנון? מבחינתי זה כאילו מזכיר לך איך אתה גדלת. אז אתה ממשיך כאילו כזה, כאילו, לגדל את הדברים שגדלו. תודה, תודה. אמבורי ברי עץ. הוא נולד בכפר שיעי בבוקה של לבנון.
חווה את זוועות מלחמת האזרחים מקרוב, כמו הרבה שיעים הנדכאים של לבנון, הוא נאלץ להתמודד עם כובשים זרים. עם הצבא הסורי, אבל גרוע יותר מבחינתו, עם הפלסטינים. הילדה שלנו, פלסטינאים קשרו אותה בשני רכבים וכל אוטו נסע לכיוון הפוך. והיא צועקת, והמכוניות מתחילים למתוח אותה, טוב? זה ראיתי מול העיניים בחצר של הבית שלנו. ואז נכנס צה"ל. ב-82 השם זרקו אורז על הטנקים של הצבא בנבטיה. אני אחד מהם. עבור רבים צה"ל נתפס בתחילה ככוח משחרר, גם עבורו. ואת המגע הראשון שלו עם הצבא הישראלי, זה שיכונן את האהבה שלו למדינה, הוא כנראה לא ישכח. אשתי רצתה ללדת, ואין מי שיעזור. אין אוטו בכפר, אין קופת חולים, אין מיילדת. ציור של הצבא הישראלי עובר כאילו בכביש כמו רגיל. כל מיני סימנים המשפחה עושים, כל מיני מפות, לבנות על הגגות. בדרך כלל, הישראלי אסור כאילו לא נכנס לתוך הכפר. זה כאילו סוטה מהנתיב שלו. שמה הישראלי נכנס? הוא סיכן את החיים שלו, עם החברים שלו. זעיק מסוק לכפר, העמיס את האישה על המסוק והביא אותה לבית חולים לרמב"ם. אברהים מתחיל להעביר ידיעות לישראל, לשתף פעולה. הדבר לא נעלם מעיני אנשי חיזבאללה, ארגון צעיר עדיין. הם חושדים בו ובמשפחתו. הוא נחטף. כל שתיים מאיתנו שמו בארגז, נותנים לנו זריקות הרדמה. אני פותח את העיניים שלי מההרדמה, בבונקר מתחת לאדמה, 1.5 מטר על 2 מטר. אדוני שפתי תפתחו בי, יגידתי לך את איך. אדוני לא. במשך חודשים הוא נחקר, בעינויים. השטן שלו, עדיין בחור צעיר ואנונימי, יטפס בסולם הדרגות של חיזבאללה ויהפוך לימים לאחד מרבי המרצחים הגדולים במזרח התיכון. החוקר הזה שחקר אותי זה עמד מורניה טוב. הוא חקר אותי שנה בחודש 12 ימים. עמד מורניה? כן. אני הייתי מרגיש את הבן אדם לא מהדיבור שלו. מהצעדים שלו הייתי יודע שהוא מגיע. מרוב שהיה מעניש אותי. רוח אתה אדוני, נעלת השם. אפילו אם היה יורד במדרגות לבונקר שהייתי בו, הייתי יודע שזה הוא יורד, לא מישהו אחר. והייתי מתחיל לראות לבד. לבד, בלי שום מילה. אם היה צועק עליי ודופק בדלת של הבונקר, אני מתעלף בפנים. מרוב שהיה מעניש אותי. תשמע, היה תולים אותי בידיים, יורה בחבל, מביל אותי בתוך חבית מים רותחים. אין יום אני לא התעלפתי מתחת לרגליים שלו. ועל גילי צדק ועלינו יעמון על רחמך, אדוני אלוהינו ותן שכר טוב לכל הבטחים בשמך ובית. אחרי חודשיים, מורניה עושה את הניסיון האחרון. מוציא לי את הקשירה מעל העיניים, אחד מהמחבלים בא מולי, עם מסכה כזה, לא ראיתי אותו, לא ידעתי מי זה. מחבל. על ידיים שלו סמיכה כזאת, שם את הסמיכה, פותח את הסמיכה, התינוק שלי בתוך הסמיכה. מה הדעת של המורניה? אתה יודע, אני יודע, אתה לא מדבר, אתה מפחד שהישראלים יהרגו את המשפחה שלך שם. אז אנחנו, תשמע, סיכנו את החיים שלנו, הבינו את כולם, כל המשפחה שלך פה, נתנו לכם בית וזה, הנה, אני מביא לך את הילד, תראה שהמשפחה שלך פה. כאילו אתה יכול לדבר חופשי. אני שואל אותו, מה אתה רוצה? אז הוא שמע ככה, הוא נותן לי מכה על הראש, פותח לי את הראש לשתיים, נותן סימן למחבל, מתקרב לתינוק שלי, שופך עליו נפט, שורף אותו מול העיניים שלי עד המוות. מה אתה מרגיש כשאתה שם, כשאתה מניח תפילין, כשאתה שם טלית? אתה כל כך יש לך, אתה מרגיש שיש לך כוח. יש לך המון כוח, אתה מקבל חסינות. חסינות מפחד, חסינות מכל העולם הזה. אתה מתחבר לעולם אחר לגמרי. הנה כל מה שאתה רואה מפה. איפה זה המקום של החציר שם? אחריו זה חיים, מרג'עיון. אחריהם יש את הליטני. זה הקו היה הליטני. משם חותך ככה לחסביה, רשיה עד חרמון. אחרי חודשים של חקירות, בחיזבאללה משתכנעים שאברהים זכאי. הוא משתחרר ומחליט לנקום בארגון שאחראי להרס חייו, והופך לחפרפרת. הוא מצטרף לחיזבאללה, מבצר את מעמדו שם, ומתחיל להעביר ידיעות לישראל, מתוך הקרביים של ארגון הטרור הרצחני. עכשיו אני הייתי בא ברגל,
איפה יוחמור, איפה העננים, בדיוק איפה העננים, הייתי בא ברגל לפה לגבול של מדינת ישראל. כל הערים האלה, אני הייתי עוקף אותם ברגל, ובא לפה כאילו נפגש עם החבר'ה של הצבא הישראלי. זה היה הכפר שלנו כאילו? שם כאילו היינו... שם היינו, אנחנו גרים, כן, בדיוק, בוואדי הזאת, זה הכפרים שאנחנו גרנו בהם. עכשיו, כל הערים האלה שאתה רואה אותם, מיידון וזה, זה מקום צבאי של החיזבאללה. יש לו המון כוח שם, אפילו מזמן שהיינו עדיין אנחנו בלבנון, הצבא הישראלי היה בלבנון, היה לו כוח אדיר שם. אברהים נחשב לסוכן מעולה. במשך שנים הוא מעביר לצה"ל ידיעות זהב על חיזבאללה. מדי פעם הוא מגיח לגבול, נפגש עם מפעילו וחוזר ללבנון. כך יותר מ10 שנים. בנסיבות מסוימות, אתה היית יכול להיות לוחם חיזבאללה, כשאני חושב על זה? בעצם? יכול להיות. יכול להיות. אני אגיד לך, פספסו. כי יש פה לוחם צה"ל נפלא. נכון. אתה יכול לדמיין סיטואציה שבה אתה, יחד עם חיילי צה"ל, נכנסים למלחמה פנימה לתוך לבנון, כן. נפגש אולי עם בני משפחה שלך שם? מבחינתי עצמי זה הניצחון שלי. כשאני חייל בישראל הגעתי לאותו כפר שאבא שלי היה, לאותו כפר שאח שלי, זיכרונו לברכה, נשרף. בעזרת השם, להגיע ללבנון. לשים את הדגל וזה הניצחון. ולשים את דגל ישראל. זה סגירת מעגל כאילו ב100% כאילו. בשנת 97, ישראל מחליטה שהחיים בלבנון מסוכנים מדי. יחד עם אשתו ו5 ילדיו הוא מוברח לארץ. אברהים הופך לאברהם. משתק ללבנן? لا ما خلولكش شباك تفوت منه سكروا عليه كل شيء الشيء اللي فرجوني عليه من لبنان يعني اليوم انا بتطلع على لبنان وبقول بديش اطلع جد؟ نهائيا وبمقارنة للحياة في إسرائيل الحياة هناك هون الجنة وهناك جهنم אז אני بالجنة ليش לא راح جهنم ישראל الجنة? נכון באמת? כן אם אתה לא מרגיש את זה, אתה יכול ללכת לגור בלבנון איזה חודשיים. ומה אני ארגיש? מה אני ארגיש את הגיהנום באמת? אתה לא תחזור. אח אברהים יחי. אבל אני מתרגש. מזל טוב. מול עינינו מבליחה רעות מסוג אחר, כזו שלעולם נותרת בצל ורק לעתים נדירות מתגלה לרגע קצר אחד. מצד אחד סוכן בכיר בתוך חיזבאללה ולידו המצפן שלו, אז מפעיל סוכנים צעיר, היום אלוף בצבא הגנה לישראל. ואל חומת האינטימיות של הזוג הזה קשה מאוד לחדור. איך אתה